המתוקה שלי, איפה את? בבית. אז למה את לא מתקשרת מהבזק? מהפכת המחירים החלה. כשנמצאים בבית, במקום לדבר ב-70 אגורות לדקה מהסלולרי, ניתן לדבר מהקווי ב-15 אגורות לדקה בלבד. מהיום מדברים מבזק לסלולרי וחוסכים בגדול. בזק, הכי טוב בבית. מוטי, ירדו לי המים. אמי, תמשומי. אוקיי, איפה את? בבית. אז למה את לא מתקשרת מהבזק? מהפכת המחירים החלה. כשנמצאים בבית, במקום לדבר ב-70 אגורות לדקה מהסלולרי, ניתן לדבר מהקווי ב-15 אגורות לדקה בלבד. מהיום מדברים מבזק לסלולרי וחוסכים בגדול. בזק, הכי טוב בבית.